בוא קח, זה מצלם. זה מצלם. יואו, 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 יואו. והנה גיל עם הכדור, גיל! איזו הטבעה מדהימה, רק שהפלח שלך מאחר. גיל, תעשה בוט כזה לקרש ואז להטביע, דברים כאלה. יואו, יואו. עלוב. גיל, איזו הטבעה מדהימה! בינתיים נראה את הילדים פה משחקים אתיופים. ילדים משחקים פה, מגניבים אתיופים. וואו, איזה שחקנים מדהימים אתיופים. וואו, איזה יופי אתיופים. והנה לבקן אחד, הגיע רוסים מטומטם. עם הכדור, איזה דנק! גועל נפש! יואו, יואו, הנה אני בא! יואו, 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 יואו! יאללה, גיל, בוא נעצור. בוא נראה ביחד.